שלום ילדים מקסימים וילדות מקסימות, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשיעור כישורי חיים. שמי רונית גושן, אני יועצת חינוכית ומדריכה ארצית בשירות הפסיכולוגי הייעוצי. היום אנחנו נפגשים לשיעור כישורי חיים שמאפשר לנו להרגיש קרוב אחד לשני גם כשאנחנו רחוקים. אנחנו נמצאים בשגרה חדשה, אני מקווה שכולכם מסתדרים בטוב ושכולכם מרגישים טוב. אני רוצה לספר לכם שלכולנו יש כישורי חיים. כישורי חיים זה משהו שלא רואים אותו, נמצא בתוכנו, בתוך הגוף שלנו, בתוך הלב שלנו. זה הכוחות שלנו לעשות דברים, להחליט החלטות, להסתדר עם הסובבים אותנו, לעזור לאחרים, לשתף פעולה. זה כל היכולות והכוחות שיש לנו בתוך הגוף. אז בואו נצא לדרך לעוד שיעור של כישורי חיים. מה נלמד היום ועל מה נדבר היום? היום נקרא את השיר משעמם לי של יובל המבולבל. אתם מבינים כבר מעצם השיר שאנחנו נתעסק קצת עם השעמום ואיך אפשר להילחם בשעמום ולעשות לנו סדר יום שיעזור לנו שיהיה לנו פחות זמן משעמם במהלך היום. שהיום שלנו יהיה יותר נעים. אנחנו נכיר כל מיני רעיונות לארגן את סדר היום. כמו שאתם אוהבים וכמו שהוא מתאים לכם. אנחנו נשתמש גם בהחלטות שאתם תקבלו לסדר היום, אבל נשתמש גם בדמיון כדי לתכנן לנו סדר יום שיעזור לנו להתמודד עם השעמום, וגם נכיר את מפלצת השעמום שלפעמים נכנסת בנו כשמשעמם לנו. וביחד נתרגל בניית סדר יום. ובסוף גם נסכם בקצרה את השיעור. אז מה אנחנו צריכים בשביל השיעור שלנו היום, ומה אני רוצה שיהיה לכם, איתכם, לידכם? את מחברת כישורי חיים שלכם. אם אין לכם מחברת כזאת, אז מחברת רגילה אחרת. או דפים לבנים חלקים. עיפרון כדי לכתוב. ושלושה צבעים, כחול, אדום וירוק. שיכולים להיות או טושים, או צבעי פנדה, או צבעי פרון. מה שיש לכם בבית, כל מה שיש לכם בבית, זה מצוין. אז אני נותנת לכם רגע או שניים להתארגן, להניח את הכל לפניכם, שיהיה מוכן, ואנחנו נצא לדרך. אני משערת שסידרתם את הכל על השולחן, ואנחנו יכולים להתחיל. אז אנחנו נתחיל בשיר של יובל המבולבל, שנקרא משעמם לי. משעמם לי מאוד מאוד, אני לא יודע מה לעשות. ציירתי 100 ציורים, אכלתי את הדגים, וכבר ניגנתי בתופים. משעמם לי מאוד מאוד, אני לא יודע מה לעשות. כי כבר ספרתי עד 3, וגם עמדתי על הראש, אפילו התחפשתי לך בראש. משעמם לי מאוד מאוד, אני לא יודע מה לעשות. מה אתם אומרים? ממש ממש משעמם לו, אתם גם מרגישים ככה לפעמים? שמשעמם לכם? הוא צייר, והוא עמד על הראש. והוא התחפש לך בראש, הוא אכל את הדגים, הוא תופף בתופים, ועדיין משעמם לו. אני אבקש מכם עכשיו, במחברת שהבאתם קודם, לרשום או לצייר דברים שאתם עושים בבית. עכשיו, בזמן הקורונה, אתם נמצאים בתוך הבית, בואו תעשו רשימה של דברים שאתם עושים. מהרגע שאתם קמים בבוקר ועד הערב שאתם הולכים לישון. אתם יכולים לכתוב את הרשימה הזאת, אתם יכולים לצייר אותה. אני נותנת לכם כמה דקות בשקט כדי לעשות רשימה של כל הדברים שאתם עושים. תנסו להיזכר באתמול או בשלשום או ביום רגיל שלכם, שאתם בבית, לא הולכים לגן, לא הולכים לבית ספר, כולם בבית. מה הפעולות שאתם עושים? Thank you.
אני רואה שאתם כותבים, אני רואה שאתם חושבים, אני רואה שחלק מהילדים מציירים את הפעולות שאתם עושים מהבוקר עד הערב. כל הכבוד. אני בטוחה שכשאתם מציירים וכשאתם כותבים, פתאום אתם שמים לב כמה הרבה דברים אתם עושים. וכמה לפעמים אנחנו משתעממים. וקצת קשה להיות כל הזמן בבית. זה קורה גם למבוגרים וזה קורה גם לילדים. לא רק אתם משתעממים לפעמים. גם מבוגרים משתעממים לפעמים. וזה טבעי. ומצד שני, תראו כמה הרבה דברים אתם עושים במהלך היום. אני נותנת לכם עוד קצת כדי לחשוב על עוד דברים שאתם עושים. יופי, אני רואה שיש חלק מהרשימות שהן ממש ממש ארוכות. ואני רואה שיש רשימות שציירתם לכם דברים שאתם עושים מהבוקר ובצהריים ובערב. יופי, תנסו לחשוב על עוד דבר אחד או שניים. וגם אם אתם לא זוכרים אותם עכשיו, אתם תוכלו להוסיף אותם גם כשהמפגש שלנו יסתיים. יופי, כל הכבוד. אז עכשיו, כשיש לכם רשימה ממש ארוכה של דברים, אני רוצה להראות לכם מה קיבלתי מאביב מירושלים, שעשתה רשימה של דברים שהיא עושה במהלך היום. למשל, היא מצחצחת שיניים. למשל, היא אוכלת ארוחת בוקר עם כל המשפחה. פעם זה לא היה אפשרי, נכון? ועכשיו, כשאנחנו ביחד, בגלל הקורונה בבית כולם, אז אנחנו עושים ארוחות בוקר משפחתיות. לפעמים. לא תמיד. היא רוקדת זומבה עם אמא. היא צופה בטלוויזיה. היא לומדת עברית וחשבון. היא צובעת דפי צביעה. היא משחקת משחקי קופסה. ואני בטוחה שאם היה יותר זמן, אז הרשימה הייתה ארוכה יותר. אז עכשיו אנחנו ננסה לעשות קצת סדר ברשימה הארוכה הזאת שכתבתם, וננסה לראות איך אנחנו יכולים, בעזרת הדברים שאתם כתבתם, לתכנן את סדר היום. ויחד עם זאת אני רוצה להגיד לכם שגם שם לפעמים יש רגעים שממש ממש משעמם לנו. אז מה אנחנו נעשה ברגעים שמשעמם לנו? גם על זה אנחנו נדבר בהמשך. אז אני רוצה שתחזרו לרשימה שלכם ותסתכלו עליה. ותסתכלו ותראו שיש דברים שאנחנו ממש מוכרחים לעשות, ממש חייבים לעשות. אלו יהיו הדברים שאתם תקיפו בצבע אדום. יש דברים שכדאי לעשות. את הדברים האלו אתם תקיפו בצבע ירוק. ויש דברים שאנחנו רוצים לעשות אותם, לא מוכרחים, אותם אנחנו נקיף בצבע כחול. קחו לכם רגע, תנסו לחשוב מה מוכרחים לעשות, מה כדאי לעשות, ומה אנחנו רוצים לעשות. וכל ילד יסמן את הדברים שנכונים לו, וכל ילדה תסמן את הדברים שנכונים לה. אוקיי. אז אני אתן לכם דוגמה שאני חשבתי עליה. למשל, דברים שממש ממש ממש צריכים לעשות. לדוגמה, בבוקר כשקמים, ממש חשוב לצחצח שיניים, נכון? אתם מצחצחים שיניים כשאתם קמים בבוקר? בטוחה שכן. ממש ממש חשוב לאכול ארוחת בוקר, מזינה, בריאה, טובה. ממש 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 חשוב להתקלח כל יום.
למרות שאנחנו לא יוצאים מהבית, ולמרות שאנחנו רק בבית, עדיין מאוד מאוד חשוב להתקלח כל יום. חשוב לטפל בבעלי חיים שיש לנו. למי שיש כלב, או חתול, או בעלי חיים אחרים, חשוב לטפל בהם, נכון? צריך לתת להם לאכול, וצריך לתת להם לשתות, ואולי צריך להוציא אותם. מאוד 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 חשוב. צריך לסדר את החדר. בחלק מהבתים זה ממש ממש צריך, ובחלק מהבתים אולי פחות. צריך לקרוא, צריך לעשות משימות לימודיות. אלו דברים שממש צריך לעשות. יש דברים שכדאי לעשות. כדאי. למשל, כדאי לעזור להורים במטלות הבית. מה שאני יכול, או מה שאני יודע, או מה שצריך. ואם אני לא יודע, אני יכול ללמוד, אני יכולה ללמוד. מטלות בית שיעזרו גם להורים בזמן הזה שאנחנו כולנו בבית. כדאי אולי להתקשר לסבא וסבתא מדי פעם ולשאול אותם מה שלומם ואיך הם מסתדרים ואם הם צריכים משהו. אנחנו לא יכולים להתראות איתם בתקופה הזאת, זה קצת מוזר, נכון? אז אולי כדאי באמת לחשוב על מה לעשות ואיך לשמור איתם על קשר. כדאי אולי להתקשר לחבר או חברה שאנחנו ממש מתגעגעים אליהם. ועוד דברים שכדאי לעשות. דברים שאני רוצה לעשות. אני לא חייבת לעשות אותם. אבל אני מאוד מאוד רוצה לעשות אותם. לדוגמה, אני רוצה לצפות בטלוויזיה, בתוכנית שאני אוהבת, או בשידור שאני אוהבת. למשל, שיחה שאני רוצה לעשות עם חברה או עם חברים. למשל, לשחק במשחק שיש לי שאני ממש ממש אוהבת. או לצייר, לגזור, לעשות עבודות יצירה. אז יש לנו פה דוגמה של רשימה של דברים שחלק אנחנו חייבים לעשות. וממש צריך לעשות אותם. חלק שכדאי לנו לעשות אותם. וחלק שאני רוצה לעשות אותם. אוקיי? כולם חשובים באותה מידה. בואו תראו רשימה ששלחה לי נועה מחיפה. נועה עשתה רשימה, כמו שביקשתי מכם מקודם, וסימנה דברים שצריכה לעשות, שחשוב לעשות, דברים שכדאי לעשות, ודברים שהיא רוצה לעשות. אוקיי? אז בואו נעבור על הרשימה שלה מצד ימין, על הרשימה הכתובה. הדבר הראשון שנועם כתבה זה ספורט. ספורט חייבים לעשות? לדעתה של נועם לא חייבים לעשות, אבל כדאי לעשות. כדאי לעשות ספורט, כדי להרגיש יותר טוב, כדי להרגיש נעים, כדי לשמור על כושר גופני, כדי לשמור על הגוף, כדי להתנועע. אוקיי? נועם חשבה שספורט ממש ממש כדאי לעשות. נועם חשבה שלצחצח שיניים זה מאוד מאוד חשוב וממש צריך לעשות. אוקיי? נועם חשבה שגם לאכול זה ממש ממש חשוב וממש צריך לעשות את זה. אתם מסכימים עם נועם? אני ממש מסכימה עם נועם. היא צודקת לגמרי. כדאי לעשות ספורט, כדאי לצחצח שיניים, כדאי לאכול. ונועם גם מאוד מאוד רוצה לדבר עם סבא וסבתא. ואני בטוחה שהיא תמצא את הדרך לעשות את זה. זאת דוגמה לרשימה שנועם עשתה. זה מה שהיא הספיקה בזמן הקצר. בזמן שאחרי השידור תוכלו לעשות רשימה ארוכה יותר, ולמיין אותה מה מוכרחים לעשות, מה כדאי לעשות, ומה אני רוצה לעשות. ותראו מצד שמאל דוגמה אחרת שנועם שלחה לי. מצד שמאל היא לא כתבה, מצד שמאל היא ציירה. היא ציירה מה כדאי לעשות, ומה היא רוצה לעשות, ומה מוכרחים לעשות. ברשימה מצד שמאל אין דברים שמוכרחים לעשות, לפי המיון של נועם, אבל יש דברים שהיא רוצה לעשות, ויש דברים שכדאי לעשות. למשל, כדאי לקרוא לדעתה של נועם. ודברים שהיא רוצה לעשות זה לשחק ברביות, לעבוד במחשב, לצפות במחשב. זאת הדוגמה של נועם. אני בטוחה שגם לכם יש רשימה ארוכה ודוגמאות נוספות להוסיף
על גם על מה שנועם שלחה לנו וגם מה שאביב שלחה לנו כשהראיתי לכם קודם. בואו נראה איך לוקחים את הדברים שכתבתם ואת הדוגמאות שראינו קודם ואיך מכניסים אותם לתוך טבלה שתעזור לנו לעשות סדר יום ושתעזור לנו להתגבר על מפלצת השעמום שלנו. אוקיי? אז עשינו לנו טבלה שיש בה שלושה חלקים. החלק הראשון הוא הצהוב בבוקר. מה עושים בבוקר? החלק השני הוא האדום, מה עושים בצהריים? והחלק השלישי הוא הכחול, מה עושים בערב? ומה שאנחנו כתבנו, הדוגמה שכתבתי לכם היא, לדוגמה, בבוקר חשוב לצחצח שיניים, כדאי לשחק משחק קופסה. בצהריים, לצפות בטלוויזיה, להכין משימה מקוונת, משימה לימודית, ובערב, לקרוא ספר עם מישהו מבני המשפחה ולהתקלח. אני אתן לכם כמה דקות, תעתיקו את הטבלה בכל דרך שאתם רוצים ותכתבו לכם מה הדברים מתוך הרשימה שלכם שאתם רוצים להכניס לבוקר, מתוך הרשימה מה הדברים שאתם רוצים להכניס למלבן האדום בצהריים ומה הדברים שאתם רוצים לכתוב בתוך המלבן הכחול שזה בערב, או לכתוב או לצייר. קחו לכם שתי דקות, עתיקו את הטבלה ותכתבו מה שאתם כתבתם ברשימה הקודמת, תמיינו לתוך הטבלה. אני רואה שהכנתם את הטבלה, ואני רואה טבלאות שכבר מתחילות להתמלא. הדברים שאתם כותבים או מציירים, כל הכבוד לכם. אתם עובדים מאוד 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 יפה, אתם חושבים, אתם נזכרים בדברים שאתם רגילים לעשות ואוהבים לעשות ורוצים לעשות. במהלך היום תוכלו להשתמש בטבלה הזאת ולבקש מההורים שיעזרו לכם לחשוב איזה עוד דברים כדאי לעשות או כדאי לשנות. תוכלו להתייעץ עם האחים שלכם או עם מי שנמצא בבית. יופי, אני רואה שאתם ממש מתקדמים יפה, וגם אם לא תספיקו, לא נורא, אתם, הטבלה אצלכם במחברת, אתם תוכלו להמשיך ולמלא אותה אחרי המפגש שלנו. אז גם אם לא הספקתם, הכל לא נורא. אתם תוכלו להמשיך אחרי שאנחנו ניפרד. יופי, עוד רגע אחד, ואנחנו ממשיכים. יופי, אז אחרי שעשיתם לכם את הטבלה, אני רוצה רגע לחזור לשיר שהתחלנו איתו קודם. כשמשעמם יש פתרון, אז מפעילים את הדמיון. כי בעולם הדמיונות הכל יכול להיות. וזה אפילו נחמד מאוד. כשמשעמם לי המון המון, אני מפעיל את הדמיון. אתם זוכרים שדיברנו קודם על השעמום? ואתם זוכרים שלמרות שיובל המבולבל בתחילת השיר, הוא צייר והוא תופף, והוא הכיל את הדגים, והוא עמד על הראש והוא התחפש לך בראש, עדיין שיעמם לו. וזה קורה למרות שאנחנו עושים הרבה הרבה דברים שמשעמם לנו, משעמם לנו, משעמם לנו. הרבה פעמים כשמשעמם לנו,
נכנסת לנו מפלצת שעמום לתוך הגוף, ואז אנחנו עושים המון שטויות. קופצים על הספות ומציקים לאחים שלנו, או מציקים לאמא ואבא, או עושים דברים שטותיים, או לא יודעים מה לעשות, או מתגלגלים על השטיח. זאת מפלצת השעמום. אנחנו ננסה היום, גם בעזרת הדמיון, וגם בעזרת מה שעשינו קודם, להרגיע קצת את מפלצת השעמום. אז עכשיו אני רוצה לבקש מכם שגם אתם תחשבו בדמיון שלכם על רעיונות לדברים חדשים שאתם יכולים לעשות כדי להתמודד עם השעמום. בדמיון שלכם, אתם זוכרים את הטבלה של קודם שכתבתם בה כל מיני דברים? אני רוצה שאת הדברים של הדמיון תנסו להכניס לתוך הטבלה ולהוסיף אותם למה שכבר כתבתם. למשל, משהו של דמיון שאפשר לעשות בבוקר. או משהו של דמיון שאפשר לעשות בצהריים או בערב. גם אם לא הספקתם עכשיו, לא נורא, אני תכף אראה לכם כל מיני דברים שילדים שלחו לי ואנחנו כתבנו אותם, ואתם תוכלו להוסיף אותם אחר כך, כמו שאמרתי לכם קודם. תוכלו להוסיף עוד דברים של הדמיון שיעזרו לכם לתכנן סדר יום נעים ולהילחם במפלצת השעמום, שלפעמים גורמת לנו לעשות קצת שטויות. אז הנה הטבלה שלנו, שהיא ריקה עכשיו. אתם כבר מילאתם אותה בדברים מתוך הרשימה של תחילת המפגש שלנו. לתוכה אתם תוסיפו גם דברים שאתם עושים, שהם דברים של דמיון, שעוזרים לנו להתמודד, ועוזרים לנו להפיג את השעמום, או להילחם בשעמום, או להרגיע את מפלצת השעמום. אוקיי? לא חייבים להבריח אותה. מותר לנו קצת להשתעמם. אבל אם מפלצת השעמום מתחילה לגרום לנו לעשות שטויות, אז בואו ננסה לחזור לסדר היום שלנו, שאתם מתכננים אותו, ולהכניס גם דברים של דמיון. אז הנה תראו מה כתבו לי ילדים, דברים שהם חשבו עליהם, והכניסו אותם לתוך הטבלה. למשל, בבוקר אפשר להכין משחק מהדמיון שלנו. או לעצב תיאטרון בובות ולשחק בתיאטרון בובות. אפשר גם לעשות שיעור מקוון כמובן, לסדר את החדר ואת הסלון, לשחק במשחק קופסה. אתם רואים דברים שהם הדמיון שלנו ודברים שלא. אפשר להקשיב לספר מוקלט, אפשר לקרוא, לראות טלוויזיה, לשחק בפלסטלינה ולעצב בובות או מהדמיון שלנו או מתוך סרטונים. Okay. אפשר לרקוד, להמציא ריקודים מהדמיון, או עם תוכנות מסוימות, כמו רק לרקוד, לשוחח עם חבר, כבר דיברנו על זה. בערב אפשר ללמד בני משפחה איך לנשום ואיך להירגע, או איך להמציא כל מיני דברים בדמיון שלנו, לשחק משחקי דמיון, לקרוא ספר, להתקלח, להכין ארוחת ערב נחמדה, ועוד ועוד דברים שניתן לעשות. אני רוצה רגע שתנסו עכשיו אתם להכניס לתוך הטבלה שעשיתם קודם כמה דברים שהם מהדמיון שלנו, שהצטרפו לרשימה שכבר כתבתם קודם. קחו לכם כמה דקות לחשיבה איזה פעולות מתוך הדמיון שלנו יכולים לעזור לנו להתמודד עם השעמום ולהיכנס לתוך סדר היום שלנו. רואה שאתם ממש ממש חושבים. מצוין. אתם מפעילים גם את המחשבה שלכם עכשיו וגם את הדמיון שלכם עכשיו. כל הכבוד לכם. לא רוצה להפריע לכם לחשוב. רק רוצה להגיד לכם שדמיון עוזר לנו לעשות המון דברים יצירתיים ונחמדים ומצחיקים שמאוד מאוד עוזרים לנו
שיהיה לנו סדר יום נעים. אז תמשיכו לחשוב עוד רגע. כל הכבוד, אני רואה איך הרשימות שלכם בתוך הטבלה מתרחבות ולהיות עם יותר אפשרויות כשאתם מוסיפים דברים לתוך הטבלה בבוקר, בצהריים ובערב. יופי, קחו לכם עוד כמה שניות. וגם פה, אם לא הספקתם, או אם אתם רוצים לחשוב יותר, יש לכם את הטבלה במחברת שלכם, ואתם תוכלו להמשיך ולהוסיף בדברים גם אחרי שיסתיים המפגש שלנו. יופי, כל הכבוד לכם. אז מה עשינו היום? בעצם, בנינו לנו סדר יום. אתם זוכרים את הטבלה שראינו זה אתה? בעצם סידרתם לכם סדר יום. אולי היה לכם משעמם לפני המפגש. אבל הנה, בעזרת הדמיון והתכנון מחדש, תוכלו להתמודד עם מפלצת השעמום כל יום ממש. ואתם מוזמנים להמשיך ולהכין לכם מדי יום טבלה כזאת, שיש בה דברים שאני ממש צריכה לעשות, שיש בה דברים שאני מאוד רוצה לעשות, ושיש בה דברים שכדאי לעשות. אתם זוכרים את הרשימה שעשינו בתחילת המפגש? אתם יכולים להעריך אותה ולחשוב עליה עוד ועוד ועוד דברים, ולסמן בה מה צריך, מה חייבים, מה כדאי ומה אני רוצה. אוקיי? ואז להכניס אותה לתוך הטבלה, מתוך הדברים האלו. מה אני אעשה בבוקר, מה אני אעשה בצהריים, ומה אני אעשה בערב. ולא לשכוח, לתוך זה, להכניס את הדברים שמפעילים לי את הדמיון. איזה דברים של דמיון אני אעשה בבוקר? כמו הדוגמה שנתתי לכם קודם. ואיזה דברים אני אעשה בצהריים? ואיזה דברים אני אעשה בערב? אני מציעה לכם לבקש את עזרתם של ההורים או של האחים, להתייעץ איתם. אתם יכולים להראות להם מה שעשינו היום, איזה סדר יום בנינו, איך למדנו להתמודד עם מפלצת השעמום שלנו כל יום ממש מחדש, ואיזה סדר יום אנחנו בונים להיום, למחר, למחרתיים, עד שנוכל לחזור לצאת ולהיפגש עם חברים ומשפחה. וכמובן, אתם מוזמנים לכתוב הרבה הרבה רעיונות חדשים שלכם, נוספים, גם שאתם חושבים עליהם או גם שחשבתם עליהם עם בני הבית. אז אני רוצה לסיום להגיד לכם שאני ממש ממש שמחה שהיינו ביחד. אני מאוד מאוד נהניתי לעזור לכם וביחד איתכם לבנות סדר יום שילחם במפלצת השעמום. אני רוצה להזכיר לכם שגם מרחוק אפשר להרגיש קרוב. אמנם כל אחד בבית שלו עכשיו, אבל יש לנו הרבה דרכים להרגיש קרובים אחד לשני. אני רוצה להזכיר לכם שלא נשארים לבד. לא נפרדים מחברים, לא נפרדים מסבא וסבתא, לא נפרדים מקרובי משפחה. אנחנו מדברים איתם, אנחנו שולחים להם הודעות, וחשוב לשתף גם את אמא ואבא וגם את האחים שלנו, או את האנשים שאנחנו קרובים אליהם, במה שלומנו, איך אנחנו מרגישים, מה אנחנו עושים, וגם לשאול את האחרים,
מה שלומם ואיך הם מרגישים. חשוב שנשמור על קשר, כמו שאמרנו קודם, עם כל מי שחשוב לנו, ושנשתף אותם במה שלומנו ובמה אנחנו עושים, ונתעניין בשלומם של האחרים. אז אני מאחלת לכם המשך יום נעים, והמשך ימים טובים. ואני מאוד מאוד שמחה שביליתם איתי את הדקות האלו בשיעור כישורי חיים. אני מאוד נהניתי להיות איתכם. שיהיה לכם המשך יום מקסים, ולהתראות בשיעור כישורי חיים הבא.